מחווה לקו חמש. אתה עומד בתחנה כשעל פניך כמו סוס אצילי דוהרת למבורגיני משגעת. אולי זו בכלל פורש, מאיפה לך לדעת? אבא לא אמר לך כשהיית קטן. זאתי פולקסווגן ושמה וולבו, והנה סוסית על יד המחסן. אבא, לא עניינו אותו מכוניות, אבל זאתי בטוח מעמד עליון, פולטת יוקרה מאחוריים. עיניה חלונות שחורים, טל שחר עליהם מזהיב. נו, נחש את מי שעצום ביניהם. אם יאכל בצהריים פילה מיניון, ינקר נימוסית בסלט דיב יקיים שיחות בשפות זרות, בטון בוטח ייתן, יקבל, הדלתות תיפתחנה. לאם יזדחה למחוג, יאללה כבר. יבוא מה שיבוא, שירות, קו רגיל. אפילו רוסיננטה הגרומה תתקבל בתשואות. העיקר שיהיה על מה לעלות, עם הגב לכיוון זמן עבר. איך חלפה הזאתי ג'זבל, כמו נוסעת על קוקו שנל, מדמוזל, אתה חושב על דברים שלעיתים נדירות נחשבים, תחנות רוח, כלים נעים, מניין באת בבוקר קודר, ולאן אתה מאחר. מזל טוב לארס פואטיקה.